לבני ישראל אמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני, איש כי ידור נדר לאדוני וישמע שבועה לאסור ישר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה, ואישה כי תידור נדר וכו'. טוב, כל שנה אנחנו מדברים, וזה הדברים שצריכים חיזוק. זה הדבר אשר ציווה השם. אדם צריך לדעת שכוח הדיבור הוא כוח רב עוצמה. לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. אסור לחלל את הדיבור. צריך לדעת שהדיבור הוא גדול מאוד, כמו שהמדרש מביא, והזכרנו את זה בשנים שעברו. 1,000 עיירות היו לינאי המלך, וכולם חרבו. למה? שהיו נשבעים. ואף על פי, אומר המדרש, שהיו מקיימים את השבועה שלהם. היו מקיימים את מה שהם נשבעים. הוא לא סתם אומר לך, אני נשבע לך ככה וככה. הוא לא סתם אומר. היה נשבע והיה מקיים. נשבעתי והקיימה. וכולם נחרבו. כל העיירות האלה, אומר המדרש. למה? בגלל שהיו, היה רגיל להם מאוד, רגיל ככה, רגיל לו על הלשון, אני נשבע לך, אני נשבע לך. אסור להישבע. לא יחל דברו. בן איש חי מביא על הפסוק, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, ומגיד לאדם מה שיחו. אז הוא אומר, מה זה קשור יוצר הרים ובורא רוח, האם מגיד לאדם מה שיחו? איך זה קשור אחד לשני? ודאי, אם זה כתוב בנביא יש קשר. קשר בל לנותק. אז אומר הבן איש חי, שהרוח, כתוב בנביא, הנה רוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים. הרוח יש לה כוח גדול מאוד, שכשהוא מגיע בחוזק, הוא יכול לעקור הרים, יכול לשבר סלעים, לעקור בניינים. היו דברים נורא אומר, והקדוש ברוך הוא, כדי שהרוח לא תפרק את מקום היישוב, אז הקדוש ברוך הוא עשה שרשרת של הרים מסביב למקומות יישוב, כדי שכשהרוח תגיע למקום יישוב, אז היא תגיע, היא תחלש. זה יהיה כמו שובר גלים, אז יהיה שובר רוח. ההרים שוברים את הרוח, ואז כשהיא מגיעה אלינו, היא מגיעה בנחת. אבל אם לא היה הרים מסביב למקום יישוב, הרוח הייתה מגיעה בחוזק, הייתה מעיפה בניינים. זאת אומרת, אדם יגיע לשמיים אחרי 120, אז יגידו לו, פה, השם ישמור, אמרת דברים לא טובים, פה קיללת, פה נשבעת ולא קיימת. יגיד להם, מה, רבותיי, אבל מה, למטה זה עולם העשייה. מה עשיתי? יש משהו לא טוב שעשיתי? זה הכל זה, זה דיבורים, דיבורים, זה רוח. אתה לא יודע איזה שטויות אתה מדבר. אתה יודע שבשביל הרוח הזאת, הקדוש ברוך הוא צריך לעשות יצירה מיוחדת ליצור הרים. אז הוא אומר, כי הנה יוצר הרים, ורק אחרי זה בורא רוח. אחרי זה עכשיו הוא מגיד לאדם מה שיחו. עכשיו כבר הוא סותם את הטענה לאדם, ולאדם לא יכול להגיד, מה, זה רק רוח. מה, זה שום דבר, אני רק דיברתי. הבטחתי ולא הבטחתי לקיים. איזה שטויות אלה? הבטחת, אתה צריך לעשות, אתה צריך לקיים. רגע, עכשיו, גם בלי, לא רק העניין של נדרים, גם סתם עצם העניין, הגמרא אומרת על רבי טרפון שהיה מקפח את בניו, ככה אומרת הגמרא בבבא מציעא עמדף פ"ה, שהיה מקפח את בניו אותו צדיק. למה? אומרת הגמרא שהוא היה רגיל, זה גם אצלנו בשבת, הוא היה רגיל להגיד, הוא היה רגיל להישבע, והיה אומר, אקפח את בניי. זאת אומרת שהוא היה נשבע, הוא היה רוצה להגיד שאם הוא לא צדק בהלכה הזאת, אז הוא נשבע בחיי הבן שלו. והגמרא אומרת שהוא היה מקפח את בניו. רבי טרפון, צדיק יסוד העולם, אנחנו אין לנו הבנה בתנא הקדוש הזה, מה שהוא עשה. אבל בכל אופן, הדיבור של האדם הוא דיבור רב עוצמה שצריך לדעת איך להשתמש איתו. אבא של הרב אלישיב, אנחנו קרובים ליורצייט של הרב אלישיב גם עכשיו. הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, במשך 70 שנה לפחות, היה מוסר שיעורים בבית מדרש תפארת בחורים בירושלים. בבית מדרש שאבא שלו ייסד אותו, אבא שלו היה חתן של בעל הלשם, הלשם שבו והחלמה. היה איש אלוקים קדוש, רבי שלמה אלישוב. הבעל הלשם חיבר, זה לשם שבו והחלמה, זה חיבור על הקבלה. כשהוא חיבר את הפירוש הזה, חיבר את החיבור, אז הוא שלח אותו לבגדד, לבן איש חי, הוא היה אשכנזי, שלח אותו לבגדד כי הוא רצה הסכמה. וכשהבן איש חי קיבל את הספר וקרא בו, אז הוא אמר לבני ביתו ללבוש בגדי שבת. יש תלמיד חכם שחיבר פירוש על הקבלה, ספר על הקבלה, כל כך שמח בספר הזה, עוד ספר שיצא לאור, לבש בגדי שבת ושמח.
וכשבעל הלשם שמע, ונשמע לא היה כותב הסכמות לספרים, בגלל שסבא שלו כתב איזו הסכמה לספר של אחד מתלמידי הגר"א, ובאותה שנה שהוא כתב את ההסכמה הוא נפטר. אבא שלו, של הבן איש חי, כתב הסכמה לספר, ובאותה שנה נפטר. אז הוא היה חושש מאוד, לא כתב הסכמה לשום ספר מהחשש הזה. אבל, אז הוא כתב שהוא לא כתב הסכמות, אבל אהבת תורה שהייתה לו, שהוא לבש בגדי שבת, וכשבעל הלשם שמע שהבן איש חי כל כך שמח, אז הוא סיפר את זה לבני הבית שלו, תראו, ארי מבבל, כאילו הבן איש חי מתפאר בספר שלי, זה ההסכמה שלי. אז אבא של הרב אלישיב היה חתן שלו. כשאבא של הרב אלישיב היה בירושלים, אז הוא ייסד את הבית הכנסת תפארת בחורים, והיה מוסרים שם, היו מוסרים שם שיעורים מזמן עלות השחר. ככה אנשים היו באים מוקדם, מוסרים ערב פסח אחד, היה ליל בדיקת חמץ, למחרת זמן של שריפת חמץ, לסוף זמן אכילת חמץ, ביעור חמץ, יש הרבה זמן, הזמן לערב פסח זמן לחוץ. אז הוא אמר לאנשים, אולי מחר ערב פסח אנחנו נקדים קצת את השיעור, אם כל יום השיעור נגיד מתחיל ב-4, אז אנחנו נקדים קצת. עכשיו הוא היה בעצמו הולך, מי שלא מגיע, הוא היה בעצמו מתקתק לאנשים בדלת, מעיר אותם, באשמורת הבוקר. אז אחד מהאנשים שמע שזה מוקדם יותר, אז הוא אמר לו, אני לא רוצה לקום. אז הרב אלישיב, אז האבא שלו אמר לו, אז לא. הוא כאילו פירש, טוב, אתה לא רוצה, אז אני לא אבוא אליך. למחרת הוא לא קם. הוא אמר, אני לא רוצה לקום, במובן שאני לא רוצה, אל תעיר אותי מוקדם. אז הוא ענה לו, אז לא. אבל נתפס הכוח הזה, כאילו אתה אומר, הוא לא רוצה לקום, אז הוא עונה לו, אז לא. אז כאילו הוא לא קם. אז באמת הוא הלך לישון ולא קם. זה, הכוח הזה זה... כוח רב עוצמה, בן אדם לא שם לב בכלל למה שהוא אומר, וכאילו טק, תפס אותו ככה, כמו איזה דג שתופסים אותו בחכה, כי לא ידע האדם את עיתו כדגים הנאחזים במצודה רעה, ככה אומר שלמה המלך. היה איזה יהודי באמת על מן סגולה בפתח תקווה, אולי סיפרתי לכם את זה בשנים שעברו, שזה המצבה הראשונה שנמצאת שמה, בבית על מן סגולה, כשרצו לקדש את המקום בבית על מן, אז נוהגים שיוצאים קצת אנשים מהעיר, יוצאים למקום של בית העלמין ומקדשים את המקום שהחלקה פה תהיה חלקה של מקום קבורה. אז הוא יצאו קבוצה של אנשים, וזה היה ימים של תחילת ימי תשרי, אחרי ראש השנה. אז אחד ככה אומר לאנשים שם, נו נראה מי יהיה פה הראשון שיקבר פה. אז אחד אמר שהוא לא היה מתנגד להיות הראשון שם. ותוך 10 ימים הוא נפטר, והוא היה הראשון שנקבר שם, ועל המצבה שלו, אז הרבנים אמרו לכתוב, ברית כרותה לשפתיים. שאדם ידע איך מאוד להיזהר על הלשון, אדם חושב ומשחרר מילים, אני יהיה לי ככה וככה, אני... בן אדם לפעמים, הדיבור זה כוח גדול מאוד, שאדם צריך מאוד להיזהר, גם לעצמו וגם לאחרים. לא להתעסק עם נדרים, הגמרא אומרת בעוון נדרים בנים מתים, השם ישמור, בנים של אדם מתים כשהם קטנים. לכן אמרתי לכם פעם, בלי נדר ראשי תיבות בן, שתמיד אדם ייזהר להגיד בלי נדר, על כל דבר, אדם לא להתעסק, למה יקצוף האלוהים על קוליך וחיבל את מעשי ידיך, אומרת הגמרא, מה זה מעשי ידיו של אדם? אלו הילדים שלו, אז למה יקצוף האלוהים על קוליך? הקדוש ברוך הוא כועס על הקול שלך. אדם נודר ולא מקיים, נשבע, והנה ראינו כאן שגם אדם נשבע זה לא טוב. לכן אדם צריך מאוד להיזהר בדבר, לא להתעסק עם נדרים, לא להתעסק עם כללות, לא להתעסק עם שום דבר. ראינו רש"י במסכת שבת, בדף מ"ט, רש"י אומר, שאדם שמקלל יהודי בחינם, הקללה חוזרת עליו. זה לא סתם איזה משפט שפתגם של ילדים. איפה? רש"י, אולי תביא לנו גמרא במסכת סנהדרין. קללת חינם לא תבוא. הנה למעלה, רש"י, סנהדרין. נקרא את זה בפנים. אומר רש"י, הגמרא אומרת, אמר רב יהודה אמר רב, היינו דאם ראין שתהא לוטה ולא תהא לטה. עדיף שאתה תהיה תמיד מהמקוללים ולא מהמקללים. למה? אומר רש"י, נוח לך להיות מן המקוללים ולא מן המקללים. לפי שסוף קללת חינם לשוב אל המקלל.
סוף כללת חינם, שהוא מקלל סתם, לשוב אל המקלל, זה חוזר על הראש שלו. מה זה סתם? כללת חינם. לא עזר לך כלום, אתה מקלל אותי. כן, זה נקרא כללת חינם. בבב או באלף? איזה בב ואלף? לא. ולא תהיה לתא. אל תהיה לתא. טוב, אחר כך. בפסוק. דף ממתת עמוד אלף. לא באלף. טוב, נראה עוד. וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. אז הקדוש ברוך הוא אמר, נקום נקמת בני ישראל, תנקום את הנקמה של בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. ומגיד שבחו של משה, מגיד שבחו של משה, שמשה ידע שהוא תלוי עכשיו במלחמה הזאת, הוא ידע, הכל תלוי בו, ואף על פי כן לא השתהה. למה הקדוש ברוך הוא אמר לו, קודם כל נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך? יש שני פירושים מתוקים מדבש. פירוש אחד אומר רבי נתן אלבשיץ, הגמרא אומרת, גם בגמרא בסנהדרין בדף למתת, 10 דפים לפני כן, שאל איזה מין אחד, שאל מין אחד את רבי אבאו, איזה כופר אחד, אפיקורוס, שאל את רבי אבאו. רבי אבאו היה יודע לתת להם טוב בשיניים. שאל אותו, אלוהיכם כהן, נכון? האלוקים שלכם הוא כהן. מאיפה אני יודע? כתוב, יקחו לי תרומה. אז הוא כהן. אם הוא אוכל תרומה, כביכול, אז הוא כהן. אז כשהוא קבר את משה, במה הוא טבל? הרי כל כהן שנטמע למת, אז הוא צריך לטבול. במה הוא טבל? וכי תימה במים, והכתיב, מי מדד בשעולו מים? מי יכול למדוד את המים כביכול לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל הארץ כבודו. אמר לי, בנור הטביל, הוא טבל באש. דכתיב, כי הנה השם, באש יבוא. אז הוא שאל אותו, מה, ויש טבילה בכלל באש? אמר לו, עד רבה, העיקר הטבילה זה באש. דכתיב, בפרשה שלנו, בפרשה שלנו כתוב, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים ותאר. אז העיקר הטבילה הייתה באש. אז אומרים, טבילת אש. העיקר הטבילה זה באש. אם לא באש, אז במים. מאיפה לומדים, מאיפה הפסוק הזה של טבילה באש יצא? רק מהפרשה של כלי מדיין, שהם הלכו למדיין, לקחו כלים, ואז היו צריכים להטביל אותם. אז אלעזר הכהן אמר להם, מה שיבוא באש תעבירו באש, מה שלא יבוא באש תעבירו במים. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תראה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחרי זה אתה תאסף. למה? כי הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה רבנו, כשאהרון הכהן עלה לאור ההר, אז הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה שבקבורה של משה אני אתעסק. ככה הקדוש ברוך הוא הבטיח למשה. אבל עדיין, כביכול, השאלה של אותו מין תהיה קיימת. רגע, אבל אם אתה תקבור את משה, אז במה היא כתבל? במה הוא יתבול? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. וכשהם הלכו למדיין, אז התחדש הפסוק, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. זאת אומרת שהעיקר הטבילה זה באש. אז אומר לה, עכשיו אחר כך תאסף אל עמך, כי עכשיו אני יכול גם כן ללכת לאש, כביכול. ככה אומר רבי נתן אלבשיץ. אבל עוד פירוש ראיתי היום, כתוב ש... כתוב שמשה רבנו, הוא לא נכנס לארץ בגלל שהוא ביטל את מה שהקדוש ברוך אמר, ודיברתם אל הסלע על עיניהם ונתן במה. אז יש כאן ביטול של מצוות עשה. והגמרא, ולכן כמו שהתורה אומרת בפרשת חוקת, יען לא אמנתם בי להקדישני עיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה. יש ביטול מצוות עשה. ביטול מצוות עשה, הגמרא אומרת במנחות, בדף ממ', שמלאך ראה את רבי, אחד מהאמוראים, ראה אותו בלי ציצית, עם בגד מרובע בלי ציצית. אז הוא אמר לו, רצה להעניש אותו. אז הוא שואל אותו, אותו חכם, מה אתם מענישים על מי שמבטל מצוות עשה? אז הוא אמר לו, כן, בשעת חרון אף, בזמן שיש כעס, אז גם מי שמבטל מצוות עשה מענישים אותו. בזמן שאין חרון אף, אין כעס, אז על ביטול מצוות עשה לא יענישו, עליו יענישו.
על ביטול מצוות עשה לא מענישים. אבל עכשיו יש כעס בעולם, אם יש כעס אני יכול להעניש אותך. עכשיו משה כתוב שזכור מי יעץ בלק מלך מואב ומי ענה אותו בלעם בן בעור למען דעת צדקות השם. אומר המדרש שלא רק בזמן שבלעם בא לקלל את עם ישראל אז הקדוש ברוך הוא לא כעס. מזמן שבלעם בא לקלל את עם ישראל ועד שבלעם התפגר, הלך, מת, כל הזמן הזה הקדוש ברוך הוא לא כעס. אז יוצא משה ביטל מצוות עשה, עכשיו הקדוש ברוך הוא צריך להעניש אותו, אבל עוד, זה ביטול מצוות עשה, אתה יכול להעניש אותו רק בזמן שיש כעס בעולם. אבל אין זמן שהקדוש ברוך הוא כועס, כי הרי בלעם עדיין חי. אבל במלחמת מדיין כתוב שאת בלעם בן בעור הרגו בחרב, ממילא אם את ברעים ותרגו אותו אז חוזר הזמן של האחרון אף בעולם. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, נקום נקמת בני ישראל ואת המדיינים, אחר תאספר לעריך, תקבל מה שמגיע לך. אבל השבח של משה רבנו רואים פה, יפה, שבח של משה רבנו לא עשה חשבון, לא עשה, מה הקדוש ברוך אומר לו, אחר תאסף, מגיד שבחו, רואים מה זה מסירות נפש. לעומת זאת יהושע רואים מה זה מסירות, הולך ועושה. היום אין לנו מסירות נפש במובן הזה, אבל מסירות נפש היום זה מסירות רצון. בן אדם צריך לפעמים למסור את הרצון שלו, זה לא עולה בקנה אחד עם רצון השם, אבל נכון, אתה צריך למסור את הרצון שלך, צריך למסור את הרצון שלך, כבוד השם, כמו שאומרים שהיה פעם, בזמן שהקיבוצים, אז היה פעם הורה אחד שלימד את הילד, לימד את התלמידים, אמר להם, שיעור שלם הוא קודח להם שכל מה שנאמר, מה שעובדים, כל מה שעובדים מתחלקים שווה בשווה, כל מה שעובדים שווה בשווה, הכל שווה בשווה. אחרי שיעור שלם אז הוא קרא לאחד מהתלמידים ואז הוא שואל אותו, נו אז עכשיו אני רוצה לעשות לך מבחן, לו יצויר עכשיו בדמיונות שהיה לך עכשיו איזה בית חרושת והיה מפיק, נותן תפוקה טובה, לא יודע כמה הם עושים לחודש, מה אתה אומר? נו איך אבל ודאי הכל שווה בשווה. ואם היה לך עכשיו איזה עדר בקר, 1,000 ראשים, נותנים חלב וולדות ומה, שווה בשווה. ואם היה לך תרנגולת אחת, אומר הכל שלי. אז אומר לו, איך ייתכן? בית חרושת אתה אומר, שווה בשווה. עדר בקר שווה בשווה. תרנגולת הכל שלך? אומר המורה, עדר בקר אין לי, בית חרושת אין לי, תרנגולת יש לי. זה יש לי. מה פתאום שאני אתן לך? בן אדם אומר בשמע ישראל, אני מוכן למסור עצמי על קדוש השם, ארבע מיתות בדין, סקילה, שריפה, הרג, חנק. טוב, לפעמים אבל הקדוש ברוך הוא לא מבקש ממך, לא סקילה, לא שריפה, לא הרג, לא חנק. זה משהו פשוט. אבל זה אתה אומר, לא, אבל סקילה אין לי, מה אכפת לי להגיד? שריפה אין לי, מה אכפת לי להגיד? המשהו הפשוט הזה, הם מבקשים ממך את זה. זה את הרצון הזה, שהוא לא כל כך עם רצון השם, זה צריך לשמור ולעשות. ברוך ה' לעולם, אמן.